מציב יום עטרה בת אסתר לידה קלה כתרנגולת בדרך הטבע עובר בריא ושלם כהן ציון רונן ומשפחתו כתיבה מחתימה טובה הצלחה בלימוד התורה זיכוי הרבים ושלום בית אמן הגמרא בכתובות סמך ובית בחר רבן יוחנן בן זכאי ואמר אשריכם ישראל בזמן שעושים רצונו של מקום אין כל אומה ולשון שולטת בהם ובזמן שאין עושים רצונו של מקום מוסרן ביד אומה שפלה ולא ביד אומה שפלה אלא ביד בהמתן של אומה שפלה המערשה בחידושיו אומר ואמר אשריכם ישראל בזמן שאתם עושים רצונו של מקום ובזמן שאין עושים רצונו של מקום אמר אשריכם ישראל על שני הצדדים כי באמת שני ההפכים האלה הם למעלות לישראל כל אומה ואומה יש להם שר ומזל בשמיים לישראל אין שום מזל, הם חלק השם, יעקב חבל נחלתו. לכן, כשהם עושים רצונו, הם למעלה מכל האומות והשרים. כמו שנאמר לאברהם אבינו, הבט נא השמיימה. חכמים דרשו שהוציא את אברהם החוצה למעלה מכל צבא השמיים. כי אין הבטה אלא מלמעלה למטה. אבל כשאין עושים רצונו, הקדוש ברוך הוא מסלק שכינתו מהם. והרי הם שפלים ונבזים מכל האומות שיש להם שר ומזל, ולישראל אין שר ומזל. לומדים מדברי המערשה, גם הצד השני, כשאין עושים רצונו של מקום ומוסרן ליד אומה שפלה, גם זה מורה על המעלה של ישראל. כיוון שזכו ישראל בהנהגה של השם יתברך לא דרך מערכת המזלות, אינם יכולים לזכות לזה אלא כשעושים רצונו של מקום. ואז הם מונהגים בטובו של הקדוש ברוך הוא, והם למעלה מן האומות. אבל כשאין עושים רצונו של מקום, ואינם זוכים לקבל השפע מהשם יתברך אין להם כלום כי אין מזל לישראל כלל ועכשיו נבהר באופן זה מה שכתב רשי שהברכה של יצחק ליעקב ויתן לך האלוהים מטל השמיים וכו' לומר שיזכה בדין אם ראוי לקבל ויתן לך האלוהים, זה מידת הדין. זאת אומרת, אתה תזכה רק בדין אם ראוי לך לקבל. וזאת מעלה יותר גדולה, שהם מונהגים מאת השם יתברך, ואינם יכולים להיות מונהגים על ידו ולקבל שפע, אלא אם כן הם ראויים. וכמו שהצד של בזמן שאין עושים רצונו של מקום מוסרן ביד אומה שפלה, זה מורה על המעלה של ישראל כי הם מבחינת כי חלק אדוני עמו גם תוכן העניין של ברכת יצחק ליעקב שיזכה רק בדין כשהוא ראוי לקבל גם זה מורה על המעלה של ישראל שהם זוכים במתת אלוהים בבחינת כי חלק אדוני עמו ולפיכך אינם יכולים לזכות בברכה זו, אלא כשהם רואים לקבל אותה. ונראה שזהו העניין שאמר יצחק לעשיו, והיה כאשר תריד ופרקת עולו מעל צוואריך. זאת אומרת, עשיו צריך להיות עבד ליעקב. זה הברכה. אבל יש תנאי והיה כאשר תריד אומר יצחק לעשיו
ופרקת עולו מעל צוואריך, אתה תפרוק את העול של יעקב מעליך. זאת אומרת, כבר למדנו בעבר בדרשות שאין מלכות, אין תגה, אין כתר לאדום. לא כמו יוון, מדי, פרס, בבל, שהיה להם כתרים. אדום זה תלוי, זה שני אחים. אדום זה עשיו יעקב. יעקב קיבל את הברכות במקום עשיו. עשיו בא אחר כך. אז אמר לו יצחק אביו, תשמע, יהיה לך יתרון על יעקב אם הוא לא יעשה את רצוני. אם הוא לא ילך בדרך השם, אתה תוכל לפרוק את העול שלו מעליך. אם יעקב למעלה לומד תורה ומקיים מצוות ועושה את רצון השם ומעל כל האומות, שום אומה בלשון לא יכולים לשלוט בו. אבל אם הוא יורד מתורה ומצוות, אפילו קורונה קטנה יכולה לשבש לו את החיים וגמרנו. ומי עושה את זה? עשיו. Deep States of United States of America. כן? זה עשיו, הם עושים את זה. אז לא שומעים את הפה שלנו בתורה, סותמים לנו את הפה. שימו מסכות, זהו, סגור. סגור. לא לומדים בחברותות, בידודים, יאללה. וככה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו איתותים. מכל מקום, מה זה בעיה כאשר תריד? המילה תריד זה מלשון צער. כמו שכתוב, אריד בשיחי. אני מצטער. כשעם ישראל יעברו על התורה, אז יהיה לך עשה פתחון פה להצטער על הברכות שלקח ממך יעקב. והיה כאשר תריד, כשתצטער על הברכות שהוא לקח לך, כי זה לא מוצדק. הוא קיבל ברכות בתנאי וייתן לך האלוהים. מגיע לך ברכות על פי דין אם אתה עושה את מה שצריך. אבל אם אתה לא עושה גם ברכות ואתה לא עושה כלום, אז מצטער עשיו על הברכות שהוא לקח. הוא פרק את העולו, ואז אתה תשלוט בו. כיוון שעניינה של הברכה לזכות בהנהגת הקדוש ברוך הוא המיוחדת, בבחינת כי חלק אדוני עמו, השם לקח אותנו חלק מכל האומות, לכל אומה נתן שר, ונתן להם מזל. עם ישראל זה העם היחידי שהם חלק השם. אנחנו תלויים בשם ישירות, בלי מזלות, בלי שרים, בלי אף אחד. אז לכן, עניין הברכה לזכות בהנהגת השם המיוחדת, כי חלק השם עמו לא זוכים לזאת, רק שעומדים במדרגה ראויה. אבל אם יורדים מהמדרגה, מאבדים את ההנהגה הזאת. ואז מתגבר כוחו של עשיו עליהם. מבואר לפי זה שעניין הברכות שלקח יעקב מעשיו הוא על ההשגחה של הקדוש ברוך הוא שהיא מיוחדת על ישראל בבחינת חלק השם עמו. זאת אומרת, מה שהפסיד בעצם עשיו שהוא לא מושגח על ידי השם כמו שעם ישראל. זה מה שהפסיד בברכות. ומלחמת הדורות בין ישראל לעשיו, הרי עשיו החריב לנו את בית המקדש, בא על העניין הזה שישראל קיבלו הברכות להיות מונהגים בייחוד על ידי הקדוש ברוך הוא כי חלק אדוני עמו, וכל כוחו של עשיו נגד ישראל זה מכוח והיה כאשר תריד ופרקתו עולו מעל צוואריך. אם ישראל לא יתנהגו על פי התורה והמצוות, אתה יכול להצטער על הברכות שלקחו ממך, ואתה פורק את עולם. ואז יאבדו ישראל מעלה זו של השגחת השם, שהיא מיוחדת עליהם. הרב יצחק אייזיק חבר אומר באור תורה,
אות למד ה' בביאור מאמר של חכמים זיכרונם ברכה כתוב כך, כל זמן שקולו של יעקב מצפצף בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, אין הידיים מידי עשיו. חכמים אמרו לנו מפורש, אם אתם נכנסים בתי כנסת, בתי מדרש, אין הידיים של עשיו יכולות לשלוט בכם בכלל. לכן עשיו דואג שלא יהיה חגים, לא יהיה בתי כנסת, לא יהיה בתי מדרש, דרך ביבי דיקי. ודואגים לבטל לנו את כל עבודת השם. לא סוכה, אפילו אידלשטיין האהבל אמר שאסור להכניס את האושפיזין לסוכה. הם יקבלו קנס, 500 שקל. יש בדיחה. לא חשוב. קיצור, אז עמלק ועשיו, הוא נתברך בידיים. אתם רואים, אמריקה מה זה, כן? הכל זה כוח, כוחי ועוצם ידים, מטוסים, טנקים, צוללות, טילים, לוויינים, בלגן, רובוטים, סייבורגים, צ'יפים, מיפים, הכל. עמלק נתברך בידיים, והוא הנחש. כמו שאמרו חכמים על הפסוק, כי משורש נחש יצא צפע. צפע זה גימטריה עמלק. מעשיו יצא עמלק. כוחו של עשיו כנגד יעקב זה בידיים מדי עשיו, והוא בעמלק שיצא ממנו. עכשיו מבואר ברבנו בחיה שעיקר כוחו של עמלק הוא מהברכות שנתברך עשיו כנגד יעקב, משם הוא שואב את הכוח. עמלק שהיה עמלק בוטח ונשען על כוחו של עשיו הרשע זקנו המתברך מכוחו של יצחק אביו, שהוא מידת הגבורה, ורצה להתגבר על ישראל בכוח זה. לכן בא ללחם איתם ברפידים. מבואר היטב העניין המבואר בגמרא, שעמלק בא על ישראל, מתי? שהוא ראה שנסתלקו ענני הכבוד. חג סוכות זה כנגד ענני הכבוד. מה העניין של ענני הכבוד? כשיצאו ישראל ממצרים, ליוו אותם ענני כבוד. מתי הם יצאו ממצרים? בט"ו בניסן. מה פתאום אנחנו עושים בט"ו בתשרי, זכר לענני כבוד? ומה עוד שענני כבוד היו 40 שנה? למה בחרו את התאריך הזה? אז יש טעם פשטי שבאמת היה צריך לעשות בט"ו בניסן. אבל כיוון שבט"ו בניסן זה קיץ וכולם יוצאים לסוכות, עושים להם כל מיני דברים בשביל לצאת לאוויר הפתוח, קצת להתאוורר וכו', אז לא יראו בזה שום נס אם כולם יצאו כמו כולם. דווקא בתשרי שמתחיל הגשמים ואז יוצאים לסוכות, זה בשביל לפרסם את הנס וכו'. אבל הגאון מבילנה אומר שיש סיבה מדויקת. למה? אחרי שישראל עשו את העגל, הסתלקו ענני הכבוד. מתי הם חזרו? כשעלה פעם שלישית משה רבנו להר סיני וביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו את המשכן ושיהיה לנו כפרה ושישרה את שכינתו בינינו, ונפלינו אני ועמך מכל העמים ביקש, והקדוש ברוך הוא נתרצה לו והסכים,
ואמר כן, תרד ותגיד להם שעשו את המשכן. אז ירד משה רבנו, למחרת הוא הקהיל את ישראל ויקהל משה את העם, ואמר להם שהולכים לבנות את המשכן ושצריכים לגייס כסף. ואז הם הביאו בבוקר בבוקר כסף, ואחרי שאספו את הכסף אז התחילו לבנות את המשכן. אז הוא ירד בכיפור, זה עשירי בתשרי, ביוד א' הוא הקהיל אותם, ביוד ב' ביוד ג' הם אספו את הכסף, ואחרי זה הם התחילו לבנות את המשכן. אז בטו שהתחילה מלאכת המשכן, חזרו ענני כבוד. אז לכן דווקא בטו בתשרי, כשעם ישראל עשו תשובה וקיבלו על עצמם לבנות את המשכן, להשרות שכינה ביניהם, הפוך מהעגל, אלה פקודי המשכן נגד אלה אלוהיך ישראל. הם תקנו את אלה באלה. שם הם נתנו כסף וזהב בשביל לעשות את העגל. והם אמרו, אלה אלוהיך ישראל. אמנם העם, הערב רב. ופה אלה פקודי המשכן שנתנו את כל הכספים בשביל המשכן כתיקון. אז הם תקנו, חזרו ענני הכבוד, אז לכן ענני הכבוד, אנחנו עושים זכר לזה, וזה חג של בעלי תשובה, כי עם ישראל חזרו בתשובה. ככה אומר הגאון. וחזרה השכינה לשכון בישראל, ולא רק זה, נחרטה ברית שלא יעזוב אותנו יותר לעולם, ונתרצה לנו אחרי הכעס ואחרון אף, נתרצה. ולכן בעבודה אנחנו אומרים רצה, בתפילה רצה, שיחזיר לנו את התפילה, יקבל אותנו זה, שנוכל להקריב קורבנות וכו'. בקיצור, אז מתי שנסתלקו ענני כבוד, ניצל את זה עמלק, כי הוא הבין שהשגחה שרה מישראל. ואז הוא בא. כן? עכשיו, המלך בעל ישראל במה שראה שנסתלקו ענני הכבוד, שכל זמן שענני הכבוד היו מסככים ומגינים על ישראל, לא היה לעמלך שום כוח נגד ישראל, כי הם היו עומדים במעלתם והיו מושגחים על ידי הקדוש ברוך הוא, חלק אדוני עמו. ורק שנסתלקו ענני הכבוד ונסתלק הגילוי של השגחת הקדוש ברוך הוא בייחוד על ישראל, בא עמלך ללחם איתם. ועמלק בא בכוחו של מי? של עשיו, שכוחו נגד ישראל הוא מתוך מצב והיה כאשר תריד, שאז יאבדו ישראל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתם בבחינת כחלק השם עמו, ולכן הסתלקו ענני הכבוד. ואז הבין עמלק שהפסידו ישראל את ההנהגה המיוחדת עם השם, ובא ללחם עם ה... וגם במלחמה הראשונה שנלחם עמלק עם ישראל היה כל כוחו רק על אלה שנפלטו מהענן, כמו שמביא אלקוד שמעוני, ויזנב בך את כל הנחשלים אחריך, כל אלה שהענן פלט אותם, והם לא התייחדו בהשגחה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא ישראל שהייתה בענני הכבוד. טוב, אז עכשיו אנחנו מבינים למה עשיו שולט בנו כיום, כי אנחנו לא עושים רצונו של מקום. אם היינו עושים רצונו של מקום, שום אומה ולשון לא שולטים עלינו. ואם לא, נותן אותנו ביד אומה שפלה. זה המצב. אבל יש לי בשורות טובות. כיוון שאנחנו נמצאים לקראת הסוף, ומי שיודע קצת נביאים יודע שאנחנו ממש עוברים את האירועים האחרונים. עת צרה ליעקב ממנה יבשע. אז אני לא אומר לכם את כל המאמר, הוא ארוך, אני אומר לכם תמצית, שמקריבים קורבנות בסוכות גם נגד אומות העולם, נגד 70 האומות, ועם 70 פרים כנגד האומות, ומביאים שעירים כנגד עשיו וישמעאל. ו
הגאון מווילנה מלמד אותנו דבר נפלא, שעשיו וישמעאל הם לא נמנים במניין של 70 פרים, אלא הם בקורבן מיוחד של שעיר או שעיר עזים לחטאת. והקורבן הזה היה כל יום. ולא מצינו שזה הולך ומתמעט כמו בשאר האומות. ויש לבאר את זה על פי הדברים שנתבארו קודם, אבל נקדים קודם את דברי הגאון בפירושו לשיר השירים. הוא אומר, ידוע שיש 70 פנים לתורה. בכל מקום שמחשבים 70, יש להם שני כללים הכוללים את כולם. תמיד, כל 70, יש שני כללים שכוללים את כולם. כמו 70 אומות העולם, מי כוללים את כולם? עשיו וישמעאל. מהמשפוחה, עשיו וישמעאל. וכן להבדיל, יש 70 שמות קדושים לקדוש ברוך הוא, והכללים שכוללים את כל השבעים זה אני והוא. אתם זוכרים שבהקפות אנחנו אומרים בסוכות אני והוא? זה שני שמות שכוללים את כל השבעים, והם ראשים וכללים לכולם. וגם בשבעים סנהדרין נקרא אליהם שניים שהם הראשים. וכן שבעים אומות העולם חוץ מאדום וישמעאל שהם הראשים והכוללים, וכן 70 פנים לתורה, 70 פנים לתורה, ושתי הדיברות הראשונות הן כוללות את כל ה-70, את כל המצוות. 70 פנים לתורה, ואנוכי ולא יהיה לך, זה כולל הכל. אז זאת אומרת, אנוכי כולל כל מצוות עשה, ולא יהיה לך, זה כל מצוות לא תעשה. עכשיו, אחרי שהבנו מה מבאר לנו הגאון מבילנה, שעשיו וישמעאל הם הראשים של 70 אומות העולם, אבל הם לא נכללים איתם בחשבון, לפי זה יבוארו את דברי הגאון, שהם לא נכללים בחשבון של 70 פרים, אלא מקריבים בכל יום שעיר, שעיר חטאת נגדם, כיוון שהם לא נכללים ב-70 אומות, והם לא ב-70 פרים. וזה שצריך להקריב כל יום קורבן כנגד עשיו או כנגד ישמעאל, זה כיוון שהם הראשים של 70 אומות. אני מדלג פה קצת. ויש להוסיף בזה עוד הקדמה של דברי הרמח"ל במאמר הגאולה, והוא אומר ככה: והנה אמר כי רבתה בשמיים חרבי, כי היא תעשה נקמה למעלה בראשונה ואחר כך למטה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קודם כל ישמיד את השרים שלהם למעלה, ואחר כך הוא יטפל באומות למטה. ובחרב ההיא יפולו גם שרי אומות העולם. לכן כתוב, לכן אמר, וירדו רעמים עמם ופרים עם אבירים. והם הסמך מהם בלמד יוד למד יוד בראשונה, ואחריהם שני השרים הגדולים בשרי המשחית, שזה השר של עשיו והשר של ישמעאל. כי כבר ברדת אלה ירדו אחריהם מעצמם כל שאר השרים אשר תחתיהם לימין ולשמאל, כי הם הראשים שלהם. מבואר בדבריו שכל מהלך הקליה של אומות העולם הוא מתוך מפלתם של שני השרים הגדולים, השר של עשיו והשר של ישמעאל. ברדת אלה ירדו מעצמם שאר השרים של אומות העולם, ולכן בכל המהלך של הפרים של החג שרואים שהם מתמעטים והולכים, יש לכל יום ביום קורבן מיוחד למפלתם של עשיו וישמעאל, שמתוך זה התמעטו וילכו שאר אומות העולם. עכשיו,
נמצא באור לזה שלא מצינו מהלך זה של מתמעטין בהולכים בסעירי החטאת שכנגד עשיו ישמעאל, והם באים כל יום ביום כמו שהם. למה? כי כל המהלך של מתמעטין והולכין זה כדי להביא את אומות העולם לידי תיקונם, והם יוכללו בתיקון של הייחוד שיהיה בסוף ובאור הקדושה של ישראל בזה שהם ישתעבדו לנו. זה יהיה התיקון שלהם. זה יהיה באחרית הימים כשיהיו כל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. אבל עשיו וישמעאל לא יכללו בתיקון הזה, אלא הם ייפלו לגמרי ויעובדו, ולכן הם לא נכללים בתיקון של מתמעטין והולכים כמו פרי החג כנגד האומות. באדרבה, מתוך שיפלו לגמרי ויעובדו, יבוא תיקונם של אומות העולם שיהיו נכללים בתיקון הייחוד של ישראל. עכשיו, המקור שלא יהיה תיקון לאדום באחרית הימים, פסוק מפורש שאמר הנביא עובדיה שהיה אדומי. והוא אומר, ולא יהיה שריד לבית עשיו. בספר האמונה והשגחה לגאון הוא אומר, הנה ידוע כי נמצאים 70 כוחות באדם. פה אתם שומעים עכשיו דבר מדהים, מדהים. בכל אדם יש 70 כוחות, וזה כנגד 70 אומות העולם, שכל אחת מאומות העולם יש לה התגברות הרע מכוח אחד. כל אחת ספציפית יש לה רע אחד, כוח של רע אחד מפורסם. יש גנבים, יש נואפים, יש רוצחים, יש כל אחד מהאומות יש לה כוח. תקשיבו טוב, וכל אחד מישראל שגלה לאותה אומה שהוא גלה, זה בגלל שקלקל באותו כוח שמכוון לעומתה. אתם שומעים? כל מי שנמצא בגלות, כל מי שנמצא בגלות, כל אחד מישראל גלה לאותה אומה שקלקל באותו כוח שמכוון לעומתה. וכאשר יתוקן הרע בכל הפרטים, זאת אומרת, כל השבעים כוחות שקיימים של רע, כשיתוקנו כל הפרטים האלה, אז תהיה גאולה שלמה. אך הנטמעים באדום, אלה שבאמריקה, אלה שביורופ, אלה שנטמעים באדום, שזה כנגד שורש הכפירה, יובדו לנצח. זה אומר הגאון בפירוש. ועל זה אומר הפסוק, כל באיה לא ישובון. וכמו שכתוב באדום, בלא יהיה שריד לבית עשיו. וזה נאמר בדניאל, עד דקטלת חבטה והובת גשמה. אבל בשאר אומות כתוב, יישארו מהאומות, אבל לא מעשיו ולא מישמעאל, ונהרו אליו כל הגויים. זאת אומרת, מלך המשיח יבוא מהגויים אליו. וכתוב כי ביתי בית תפילה ייקרא לכל העמים. על כן יש להם חלק במשכן ובמקדש. אז מפורש בדבריו שאדום יובדו לנצח, והם לא ייכללו בתיקון שיהיה לעתיד לבוא, כי הם החריבו לנו את הבית, הם יחרבו לחלוטין. הם שרפו לנו את הבית, הם ישרפו לגמרי, לגמרי. אז הם לא היו לעתיד לבוא בקיום הנבואה של ונהרו אליו כל הגויים. לכן אני ממליץ לכל היהודים לרוץ מהר לארץ, לפני שחלילה יקרה מה שכתוב.
מצאנו דברים מפורשים גם ברבנו בחיה בקד הקמח בערך ערבה. הוא אומר כך, בהקפה שאנו עושים בזמן הזה עם הערבות, הוא סימן ורמז לעתיד שטיפול חומת אדום ויהיו קלים ועבודים מן העולם, שכן התנבא דניאל על חיה רביעית עד יקטלת חבטה ועובד גשמה ויבט ליקדת אשה. זאת אומרת, הם יישרפו חיים. לכן מקיפים ערבה שבע עקפות, כמו שהפילו את חומות יריחו, ככה. והיו מביאים בבית המקדש ערבות של 11 אמה, ושמים מצ'עינים אותם על גבי המזבח. ועיין ברש"י בקהלת א' י' א', על הפסוק, וגם לאחרונים שיהיו לאחרינו, לא יהיה להם זיכרון בדורות שיהיו לאחרונה להם. במדרש אגדה דורש את זה כנגד עיבודו, עיבוד זכר עמלק, בסופו של זכר עשיו למחות, שנאמר ולא יהיה שריד לבית עשיו. מבואר בדבריו שהכוונה בפסוק לא יהיה שריד לבית עשיו שייך במסוים לעמלק, אבל גם לדבריו צריך לדעת שעיקר שם בית עשיו הוא עמלק, שהרי הלשון של הפסוק ולא יהיה שריד לבית עשיו, ובעל כורחנו במחיית עמלק מונח שלא יהיה תיקון לבית עשיו, כיוון שעמלק הוא הנושא שם עשיו בעולם. עמלקים הם רוצים לבטל את ישראל מעבודת השם. זה מה שהם עושים עכשיו. לבטל אותנו. בשום מקום בעולם לא עושים גזירות כאלה. באמריקה לא אמרו לא להיכנס לסוכות, לא להתפלל בחגים, לא זה. רק פה. פה. כי פה עושים שירות לעשיו, פה משמשי עשיו הגדולים ביותר. וכבר אמר, ביבי, לא חביבי, שפה יש דיפ סטייט, הוא לא מנהל, הוא לא המנהיג פה. הוא אומר, נכון, אני נבחר, אבל אני לא, יש דיפ סטייט, הם מנהלים את המדינה. והדיפ סטייט של פה, זה קשור לדיפ סטייט של שם. אבל יש בשורה טובה. אמרנו שהגאון, רבי יצחק אייזיק חובר, אומר, שכל זמן שקולו של יעקב מצפצף בבתי כנסיות ובתי מדרשות אין הידיים מדי עשיו, הוא אומר ככה, והיינו שעמלק הוא עשיו שנתברך בידיים והוא הנחש, כמו שאמרו, כי משורש נחש יצא צפע, זה עמלק. הגמרא בעבודה זרה יוד אומרת, ולא יהיה שריד לבית עשיו, זה בעושה מעשה עשיו. מי שאינו עושה מעשה עשיו, אינו נכלל בזה. וצריך לומר, דשם עשיו בעולם חל רק על מי שעושה מעשה עשיו. כמו שעשיו היה כופר בכל, כפר בבחורה, כפר בכל. ומי שאינו עושה מעשה עשיו, הפקיע עצמו משם עשיו, ויהיה לו תיקון. וגם בישמעאל מצינו בדברי הזוהר הקדוש חלק ב' למד ב' שהוא ייפול לגמרי באחרית הימים. ואני אומר לכם ישר את התרגום של הזוהר. בעתידין בני ישמעאל לעורר מלחמות גדולות בעולם, והתאספו בני אדום עליהם ויערכו עמם מלחמה. זאת אומרת, המוסלמים עם הנוצרים. אחת על הים ואחת על היבשה ואחת סמוך לירושלים. וישלטו אלו על אלו. זאת אומרת, לא תהיה הכרעה.
והארץ הקדושה לא תימסר בידי אדום. באותו זמן התעורר עם אחד מסוף העולם על רומי הרשעה. בזמנו אמרנו או סין או צפון קוריאה, כבר לפני 30-40 שנה. ויערוך עליה מלחמה 3 חודשים. והתאספו שם עמים ויפלו בידיהם, קואליציות. עד שיאספו עליה כל בני אדום מכל קצווי העולם, זאת אומרת קואליציה גדולה של כולם נגד אותו עם, ואז התעורר עליהם הקדש ברוך הוא, שנאמר כי זבח לאדוני בבוצרה. ולאחר מכן כתוב, לאחוז בכנפי הארץ, וינערו רשעים ממנה, זה פה יהיה. הקדוש ברוך הוא ינער, וכל מי שמסביב להר הבית, וכל הבתי כברות שלהם, והכל, הוא ינער אותם, יסיר את כל הטומאה, יעיף את הכל, שהמקום יהיה מתואר. הם חשבו לסגור את שער הרחמים, לשים שם קברים של מוסלמים, שלא יוכלו, כאילו בזה הם חוסמים. כמו שמנערים שטיח, תח, הכל בסדר. ויחלו בני ישמעאל מן הארץ. אתם שומעים? היום טוענים, כיבוש, זה שלהם הכל. יחלו מן הארץ. איך עד היום הם טוענים לזה והם מצליחים? כי יש להם את זכות המילה. בגלל שהם עשו ברית מילה, יש להם אחיזה בארץ הקודש. אבל ברגע שתפוג להם הזכות, אז יקרה זה. ולמה תפוג להם? משום שהם לא עושים בגיל 8 ימים, אלא 13, והם גם לא עושים פריעה. ואז הקדוש ברוך הוא ישבר את כל כוחות מעלה, ולא יישאר כוח למעלה על עם העולם, אלא כוח ישראל לבדו, שנאמר אדוני צילך על יד ימיניך. ובזמן ההוא כתוב כי אז אפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד, וכתוב ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. אז לא יישאר לא מישמעאל ולא מעשיו. ומפורש בזוהר הקדוש שבתיקון שיהיה לאחרית הימים, כשיהיו כל העמים שפה ברורה לקרוא בשם השם, יחלה הקדוש ברוך הוא ישמעאל מן העולם ולא יזכו לתיקון הזה. וזה מה שאומרים בסליחות, קלה שעיר וחותנו, ויעלו לציון מושיעים. כי לעתיד לבוא יחלה הקדוש ברוך הוא את השעיר, שהוא עשיו, זה אדום, וגם יחלה את חותנו, כי ישמעאל הוא חותנו של עשיו. ואז יעלו לציון מושיעים. ובאפיק הים לגאון רבי יצחק, אייזיק חובר על שבת קוף דלת שכתוב בפרק חלק קוף יוד א', כי שניים יקרתו והשלישית יוותר בה, מה שכתוב בזכריה הנביא, ששתי שלישיות מהעולם יבדו ושליש יישאר. אז כתוב שזה שלישי שלישי של שט. שט זה הבן השלישי של אדם הראשון. כי משת יצאו כל בני האדם, והם מתחלקים לשלושה חלקים בכלל. עשיו וישמעאל, שהם הכלל של כל 70 אומות, בימין ובשמאל, וישראל, כלל הכל בגוף באמצע, והם דרגה של 4 אבות, ואלו שניים הם בסוד עורלה, מילה ופריעה, שור וחמור, כמו שכתוב בזוהר, והם אשר יחלו לעתיד לבוא, אשר אז יעבור רוח הטומאה מן הארץ, ותועבר העורלה, והם בסוד הערבה חשופי שט. והשלישית זה ישראל, שאחוזים בברית קודש, הם יוותרו בה בעתרה היסוד שיעור ימות המשיח. אז מפורש בדבריו שמה שכתוב בפסוק כי שניים יקרתו, מדובר על עשיו וישמעאל, שהם כלל 70 אומות
והם יכלו לעתיד לבוא. לפי זה מבואר היטב. מה נתייחדו עשיו ישמעאל בקורבן של שעירים? כיוון שכל האומות נתייחדו בהקרבת 70 פרים, לא שעירים. שזה כנגד 70 אומות העולם. בעניין הקורבן מורה על אומות העולם שמתמעטים והולכים להיות רבים בנפרדים, ותכליתם שישתעבדו לישראל. ואז הם יכללו בתיקון הייחוד של ישראל. אבל ישמעאל ועשיו אינם נכללים בתיקון הזה, כי אין להם תיקון לעתיד לבוא. ולכן בא קורבן חטאת מיוחד כנגד עשיו וישמעאל, שהם יעבדו לגמרי. ומתוך זה יבוא התיקון לכל האומות, ויהיו כל העמים שפה ברורה לקרוא בשם השם ולעובדו שכם אחד. יש עדיין הזדמנות לעם ישראל לעשות רצונו של מקום ולא ימסרו ביד שום אומה. יש הזדמנות לעשיו ישמעאל להתגייר מהר לפני שיכלו מן העולם. רבי חנניה בן הגשי אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זה קודש ישראל, לפי כוח, ירבו לעם תורו ומצוות, שנאמור אדנו חופש למען סדגו יחדיל תורו וידיר.